בשם השם נעשה ונצליח. בקדוש ברוך הוא אותנו ברחמיו ירביע. אנחנו היום נסיים את מזמור ט' בתהילים. שעה טובה ומוצלחת, זה כבר שיעור שלישי על המזמור, מזמור ארוך. נשתדל, ואם ירצה הזמן ויהיה לטובתנו, נדבר גם על רבי מאיר בעל הנס, שזה בעצם, זה שבת, זה ההילולה שלו. ידוע כמה רבי מאיר בעל הנס, תנא קדוש אלוקי, היה מ5 תלמידים של רבי עקיבא שנותרו מתוך 24,000 תלמידים. הגמרא אומרת 12,000 זוג, זה 24,000. ידע דשמיא גדולה מאוד. נדבר היום על המזמור של תהילים ונסיים אותו גם בסייעתא דשמיא גדולה מאוד. המזמור בתהילים אומר אשמחה ואלצה בך זמר שמך העליון. לכאורה אם אני מסתכל על הפסוק הזה שאמר אותו דוד המלך עליו השלום, הרגל הרביעית של המרכבה הקדושה העליונה, קודם כל צריך לעבוד את השם בשמחה ובטוב לבב. האדם שעובד את השם בשמחה ובטוב לבב זוכה לדרגת נבואה. אדם לא יכול לקבל נבואה אם הוא לא מחייך לאדם שמלפניו ולא מלבין לו את שיניו, תחייך אליו ותמיד להקדים לשלום לחבר. ואז כשאדם יש לו 3 תכונות, חכם, גיבור וגם עשיר, והוא שמח, הוא זוכה לרוח נבואה. אם אין לו את הנתונים האלה הוא לא יכול להגיע לנבואה. אדם אם הוא עצוב ואתה מקבל ממנו ברכה, זאת לא ברכה שכל כך בטוח שתתקבל, כי הוא עצב, והקדוש ברוך הוא לא עובד, שנאמר תחת אשר לא עבד את השם בשמחה ובטוב לבב. אז איזה אופן של שמחה יש לאדם? אומר דוד המלך 2 דרגות של שמחה שמביאות את האדם לשירה, שהיא דרגה אחת לפני נבואה. אם הנביאים היו רוצים לנבות, הם היו צריכים מישהו שינגן לפניהם. לנגן. אתם יודעים ששירה היא רגש. יש שירה עצובה, בן אדם מלא רגש, בשיר שלו פחות או יותר, הוא אומר את מה שמפריעים לו, מה שעובר עליו, או מה שעובר על חברים. כגון במלחמות שעם ישראל עבר, מלחמת כיפור, מלחמת 6 הימים, כל הזמרים שהם כתבו שירים, זה על המלחמה, ברגש. תק אז הפצוע, שירים כאלה שאפיינו את המהלך של החיים. אומר דוד המלך להבדיל מזה, שאדם שרוצה רוח נבואה, והוא לומד תורה, או והקים לתורה, הוא צריך שיהיה לו שמחה בחיים. שירה כמניין ואתחנן. 515 משה רבנו מתחנן לקדוש ברוך הוא, בפרשת ואתחנן להיכנס לארץ ישראל. ואתחנן זה 515 בגימטריה, גם שירה זה אותו דבר, 515. הוא אמר משה רבנו את כל התכונות ואת כל התפילה כמניין ואתחנן, כמניין שירה, אבל פה לא עזר לו בגלל סיבה אחת פשוטה. מי עצר אותו? הקדוש ברוך הוא. רב לך משה, אל תוסף לדבר עליו בדבר הזה עוד. זהו, עצר אותו. משה לא יוכל להמשיך. אם היה אומר עוד תפילה אחת מעל 515, היה נכנס לארץ ישראל. זאת אומרת, הוא הגיע בדרגה של התפילה ובשירה ובנבואה, כמעט עוד קצת, ודאי אם הוא היה קבור בארץ ישראל והיינו יודעים את המקום שלו. לעניות דעתי ודאי, כמו שכתוב בזוהר הקדוש, שהקדוש ברוך הוא עושה נחילות לצדיקים ומביא אותם לארץ ישראל, ופה הם קבורים. ודאי, אבל היות שהקדוש ברוך הוא לא נתן לנו לדעת איפה הציון של משה רבנו, אנחנו לא יודעים את קבורתו. לכן גם אי אפשר להתפלל את התפילה האחרונה שאנחנו מבקשים, כדי שתתקבלנה התפילות שלנו. כמובן אם היינו יודעים והיינו מתפללים, היינו ודאי נגאלים מכל צרות של עם ישראל, והיה משיח צדקנו מתגלה במהרה בימינו, והיינו ודאי עם ישראל היה חי את חיי הנצח בתורה, מצוות ומעשים טובים. אבל לכאורה רואים שדוד המלך בא ולהגיד לנו אשמחה. קודם כל צריך להיות שמח. דוד, מי לנו כמו דוד המלך שעבר הרבה איסורים? המון איסורים. המון איסורים. אבשלום, למדנו בשיעורים הקודמים, קם עליו להרגו. מבית אבא קם אליו הבן שלו להרגו.
והבן הראשון שמבת שבע נהרג. וכל זה אומר דוד המלך, למען יזמך כבוד ולא ידום. אני מזמר אותך גם כשהמתום מוטל לפניו, הוא היה מזמר. אמר בורא עולם זה מאיתך, אני שמח הכל. הוא ידע שיש עולם אמת, עולם מעבר של הנפטרים מהעולם הזה לעולם הבא. רק לא מזמן, לפני מוצאי שבת הזה, הלכתי לנחם אבלים במושב גדיאל, או מגדיאל, סליחה, ואני ראיתי את המשפחה, אבלים, אבל הם ידעו שהמעבר של האבא שנפטר, זה מכאן לעולם הבא. אין לו מעבר אחר. כל מי שעוסק בתורה, מצוות, מעשים טובים, לא צריך לפחד, כי זה מעבר לעולם שכולו טוב. רק מה, הוא חסר לנו, כן. אנחנו לא רואים אותו, כן. מתגעגעים אליו, כן. אבל אם אני מאמין שאני אראה אותו, ובתחילת המתים הוא יקום, ואנחנו נהיה ביחד איתו, כל עם ישראל יהיו ביחד, אולי נראה אחד השני, הכל יהיה מסודר. אבל מה? לאחוז בכיסא של הקדוש ברוך הוא, שמה? שאני מאמין באמונה שלמה, ב13 עיקרים של התורה. אני מאמין שתורת משה אמת, השם הוא אלוקים בשמיים ומעלה ותחתינו, 13 עיקרים, אני מאמין בתחילת המתים. ומי שלא מאמין בדבר אחד מ13 עיקרים, או לא מאמין באחד מהמצוות, חס ושלום אין לו חטא לעולם הבא, מפסיד את הכל בבת אחת. לא, זה אני אעשה, זה אני לא מאמין, זה נוח לי, זה... אין דבר כזה. לעומת זה דוד המלך עם כל מה שעבר באיסורים שלו, הייתה לו תכונה אחת ממשית וטובה, אשמחה ואלצה בך בורא עולם. כל מה שעבר עליו הוא שמח בו. בוא נראה את ה... יש שתי דרגות אמרנו. דרגה אחת לפני הנבואה זה שירה. ידוע כשהיו רוצים להתנבא, היו מביאים לפניהם גם את השרים וגם את המנגנים. אשמחה, יש שני שמחות. יש אדם שמח חיצוני, הוא לא מגלה את הפנימיות שלו. אתה אותו מחייך, כמה פעמים בא אליהם אנשים הרב, ואתה אותו שמח, אומר לי אני שמח, אבל אתה יודע מה שהולך לי בפנים? עצוב, הוא לא יכול. אמרתי לו אפילו אחי, תראה תמיד את השיניים שלך, בלא בין שיניים תחייך. אמר רבי יוחנן, אומרת הגמרא, מעולם לא הקדימני אדם מלומר שלום. אפילו גוי, הוא הקדים. אבל הבן אדם לפני יומיים רבת איתו, כן רבת, שום דבר. שלום אדון, יענה, לא יענה. אבל יש כאלה, מה, הוא לא עונה לי? זהו, גמרנו. אני, חס ושלום, מה אתה עושה איתו חשבון? אתה תעשה מה שהתורה מצווה, ומה שיהיה אחר כך. בסוף בן אדם יישבר. כמה אתה יכול להגיד שלום, שבת שלום, מה שלומך? בן אדם רוצה לטובתך, הוא לא רוצה לרעתך. גמרנו, אולי טעה, אולי פגע בך, הוא מבקש סליחה. אבל הוא מחייך אליך, הוא אומר לך שלום, זהו. אפילו שזה חיצוני. יש כאלה, יש להם שמחה פנימית וחיצונית. אלה יכולים להגיע של נבואה. הרבה אנשים יכולים להגיע לדרגה גבוהה בעבודת השם, רק בזה שהם לומדים בשמחה. הרבה פעמים ראיתי כמה מאלה שהולכים לפי שיטת ברסלב. אני רואה אותם שמחים, רוקדים. אתה יודע מה? לפעמים אני רואה אותם רוקדים על המכוניות, עוצרים ושרים שירים. אני פשוט נהנה לשמוע אותם. הם עושים את זה בשמחה. ואתה רואה אותם שהם אולי לפני יום חזרו בתשובה, אולי אתמול השתחררו מהכלא חלק. אולי חלק באמת בני תורה אמיתיים, חלק פחות, חלק הרבה. אבל השמחה נובעת מליבם. אתה נסחף למעגל שלהם. זהו, לא מעניין אותך. השמחה הזאת מחיה אותם. אם לא היה שמחה, אז מה עושים אלה שעצובים? מה יעשו? נאמר להם. חוץ מספירת העומר כמובן. תעשו שמחה אמיתית, שימו שירים טובים, חסידים, מזרחיסטים, טובים, שנותנים לכם חיוך, להאיר את הפנים בחזרה. שלא תהיו במצב של דיכאון חס ושלום. תעשו שירים, הרבה נשים אחרי לידה סובלות מדיכאון. אז מה עושים מצב כזה? אני אומר לה לשים שירים בבית, ליהנות, לאכול תמרים. תמר זה מאוד מאוד הגמרא אומרת, משמחת את האדם, נותנת לו שמחה, אם זה פרי שיש בו הכל, הוא גם משביע. יש מן דמה, אני חושב מהלך של הגמרא במסכת ברכות, שאפילו אפשר היה לתת ברכת מזון לזה, כמו על הגפן, כמו שהגמרא אומר במסכת ברכות. יש דברים שמשביעים, משמחים, פשוט אנחנו נותן לנו פירות וירקות, וכל תכונה ותכונה, בפרט שאתם חקלאים ויודעים, כמה ויטמינים יש בכל מערכת הירקות, כמה ויטמינים יש במערכת הפירות. זה נותן חיות לכל דבר, אבל התמר הוא משמח. העלצה שמחה פנימית. כשכולי מוקף שמחה, אז אני יכול לזמר לשמחה. מאחר ואיננו יכולים לתפוס את גדלות הבורא. מי יכול להבין גדלות הבורא? מי יכול להבין אותו? מי יכול? רק מה? אני יודע שהבורא זה אבא שלי. אולי אני לא מבין את אבא, אני ילד קטן. אבל ללמוד את דרכיו ולהבין מה שהוא רוצה להעביר לנו, אני חייב.
אנו מכירים אותו על פי מידותיו. מה שהגמרא אומרת, שהוא גיבור, חסיד, שופט, רק מה שכתוב במידות שאנחנו מכירים את בורא, להגיד אותם. לא להוסיף דברים, כי הקדוש ברוך הוא זה הכל יכול, אין דבר שהוא לא יכול דבר בכלל. אז במילא רק מה שכתוב אנחנו עושים את זה, יותר מזה לא. עכשיו מה זה שמחה? למשל בן אדם, אני בבית, אני מרוד. אולי אפשר להסביר לכם את זה על איזה סיפור, איך אדם אין לו כלום בבית, והוא שמח יותר. היה פעם איזה מלך אחד, הנה הסיפור. חיפש בכל העיר שלו מי זה האדם הכי שמח. והלך בלילה, באחד בלילה עם השומרים שלו, מקשיב, רואה אחד. עבדו את השם בשמחה, עבדו, שר, שירים, רוקד, מבסוט מהחיים שלו. הוא מסתכל על הבית. זה בית שאפילו להביא דחפור, להפיל אותו, אין טעם. אפשר להביא שתי אנשים עם היד, להפיל אותו וזהו. אז הוא למחרת שלח שליחים, קורא לבן אדם הזה לארמון. אומר לו, תגיד לי, אתה שמח? אומר לו, ודאי, המלך, אני שמח כל היום. אז אומר לו המלך, אתה יודע מה? אני רוצה שתהיה שמח יותר. אמר לו, בבקשה. למחרת שלח לו מקררים, הביא שלו בנאים, נגרים, שלח לו, בנה לו בית. אחרי שהוא עשה לו את הכל, המלך רצה לבדוק איזה שמחה יש לו. הוא רואה אור מכובה, עצבות בבית, כלום לא עובד. קורא לו בחזרה, אומר לו, מה זה? אומר לו, כבוד המלך, אני כל כך רואה את הפאר, אני נזכר מה שאתה נותן, אני כבר מפחד ממך, אני לא יכול לשיר ולשמוח, כמו שהייתי נטול בעיות, לא מכיר אותך בכלל, אין לי שום קשר אליך, לא מפחד ממך, הייתי שמח, מה שיש לי. אבל לא ככה, לקח לו את הדברים בחזרה, אומר לו, תחזור למצב שלך. אומר לו המלך, אבל מה הסוד שלך בשמחה? אומר לו, כבוד המלך, ייקח את החולצה שלי, ישים אותו, גם הוא ישמח. המלך שם את זה, לא ראה שינוי בכלל, והחולצה משפיעה. חזר אליו, אמר למלך, הכוונה שאיזה אדם שהוא שמח בחלקו במה שיש לו, איזה עשיר השמח בחלקו. אני שמח במה שיש לי. אני ארנונה פטור, למה העירייה לא עושה לי כלום, כי הבית אין לו אפילו מטראז' שאני צריך לשלם ארנונה, אני פטור. מה, הקיר עומד ליפול, אז גם אם ייפול לצבע אני לא מודע. אז אין לי שום דאגה, אז אני רק שמח ושם. המלך אמר לו, אם ככה, אני מבין מה זה איזה עשיר השמח בחלקו. בשביל להבין את זה יותר מוחשי, ראיתי משהו מדהים, אחד הסיפורים המאפיינים את גדולי החסידות. צדיק, בין היסודות היו שני אחים, רבי אלימלך ורבי זושה, שני צדיקים יסודי עולם, שהיו בעלי שמחה אדירה, אבל אחד מהם, רבי זושה, שאני רוצה לספר את הסיפור עליו, אתם תבינו, קודם כל, מבחינת המהלך שלו של החיים, בא איזה פעם אחד האדם למגיד ממזריץ', שהוא היה רבו של רבי זושה, אז הוא אמר לו, איך אדם יכול להרגיש עוני? מה זה עוני? הוא היה עשיר, הוא אומר לו, לך לרבי זושה, אתה תראה מה זה אדם עני. הוא התקרב לבית שלו, אני לא יודע אם זה היה בית, אין תיח, עזוב. חלק מקרות בד, חלק מקרטונים שהחברות זרקו אותם. ואז הוא בא לרבי זושה, אמר לו, תגיד לי, איך אתה מרגיש בתור הבד? אני. אמר לו, סליחה, באת לכתובת הלא נכונה. אני הכי עשיר בעולם. אמר לו, מה? אמר לו, אני הכי עשיר בעולם. הוא מסתכל, הוא חשב שזה פיקאסו, איזה ציור מיוחד שהעולם צריכים אותו, זה בית, מה זה מיוחד פה? כלום. אפילו הדלת לא יכלה לעמוד על הציר, שמו כמה אבנים שלא תיפול. אז אמר לו, באת לכתובת הלא נכונה, אני הכי עשיר בעולם. הוא חזר לרב, למגיד, אומר לו, מזה תלמד כמה האדם, איזה עשיר השמח בחלקו מה שיש. עכשיו אני רוצה לספר לכם סיפור דווקא לרבי זושה. תראו, אדם, רבותיי, האדם הזה היה לו תתקות של רוח הקודש, ענק, ומעולם לא הרגיש צורך של איזה משהו שמפר לו בחיים. אני רוצה לספר את זה. כידוע, רבי זושה היה אדם צדיק ונחבא אל הכלים. תקשיבו טוב. כל מעיינותיו היה תפילה לקדוש ברוך הוא. הוא כל כך היה חי באמונה, אני זוכר, זה סיפור עוד נוסף לפני שאני ממשיך. היה לו שני שמשים שהיו משמשים אותו בקודש. הוא לימד אותם ביטחון בקדוש ברוך הוא. כל בוקר אמר להם ככה, רבי זושה רעב צריך לאכול אחרי התפילה. אחד היה מביא לו תה, ואחד היה מביא לו עוגיות,
ולפעמים הם מביאים לו גם ארוחת בוקר עם אפרוחים, שחוטים, ככה, או תרנגולות, הכל היה זה. יום אחד, שני השמשים אמרו, אולי פעם אחת נפסיק מלתת לו את האוכל הזה. בוא נראה אותו, רבי זושה רעב, ואנחנו מביאים לו, והוא אומר ביטחון בקדוש ברוך הוא. מה ביטחון בנו? אנחנו מביאים לו את האוכל. אותו יום שהם תכננו את זה, היה יום גשום. בעיירות, בזמנם, ממקום למקום היה מים גואשים, אז היו שמים כמה קרשים ועוברים עליהם. רבי זושה, הוא היה הולך בבגדים מאוד פשוטים, לא הם מכירים שהוא רב גדול. אז כשהוא הלך, אז אחד מצד שני היה ליצן. מה עשה? שיחק עם הקרש שהרב עלה, עשה לו גליץ', הפיל את הרב לתוך המים, לתוך הבוץ. צחק מבסוט והלך. הוא לא יודע שזה הרב. טוב, הרב לא אמר מילה, אפילו שם את הבגדים על הראש לו שלא יזהה אותו שזה הרב, והמשיך ללכת. הלך למקווה, טבל, החליף בגדים והכל, חזר לבית המדרש, הכל רגיל. אותו ליצן הזה סיפר לאנשים, ראיתם, הפלתי את הבן אדם לתוך השלולית, צחק מבסוט, ליצנות. אמרו לו, מי זה אותו אחד שהפלת? התחיל לתאר להם אותו. אמרו לו, אתה יודע מה שעשית? הפלת את רבי זושה, גדול הדור, הפלת אותו לאותו... תתפלא שתסיים את השנה בכלל לחיים טובים שלום. מה עשית בכלל? אוי, מה עשיתי? איך אני אפרס אותו? אמרו לשמע, כל בוקר, אומר רבי זושה רעב, צריכים להביא לו כוס תה ועוגיות וכמה מטעמים טעימים. במקביל, שתי השמשים שלו אמרו, אותו בוקר לא נביא לו אוכל. גמרו תפילה, רבי זושה אומר, ריבונו של עולם, אני רוצה לאכול. השמשים לא נכנסו, נפתח הדלת, הבן אדם שהפיל את הרב נכנס, הביא לו תה ועוגיות. הוא מסתכל עליו רבי זושה, אומר לו, רבנו, סליחה, אני מבקש לך סליחה. חנן נפל על הרגליים שלו וביקש מאוד מאוד סליחה. רבי זושה מחה לו, נכנסו ביד השמשים, אז הוא אומר לשמשים בחיוך, נו, אתם רואים מה זה ביטחון בשם? גם אם בראש שלכם לא לתת לי לאכול, הקדוש ברוך הוא שולח שליחים במקום אחר. ושם הבינו כמה ביטחון שלו. עכשיו, אני רוצה להבין את הסיפור, שבאמת משהו מאוד מזעזע שקרה איתו, תראו מה זה צדקות של האדם. בביתו של רבי זושה שרה מחסור גדול מאוד, ובבית שלו הסתפקו במועט, מה שהיה היה, לא, כלום לא נותר. אבל הרב שלו, של הרוח הקודש, ידע שרבי זושה הייתה לו בת שהגיעה למצב של הייתה אמורה להתחתן, ובזמנם להתחתן זה פחות או יותר כמו היום, גם ההורים עוזרים מה שהם יכולים לתת. אבל שם העוני היה כל כך קשה, שכל עבודה הייתה קשה. מי שהיה תוכן קמח, הם מרוויח כמה פרוטות, זה היה בשפה שלהם, בתקופה שלה זה היה בשפה שנקרא רובל. רובל זה, נגיד אתה מקבל איזה 2 רובלים, אתה יכול לחיות בזה שבוע שלם או משהו כזה. מה קרה באותו זמן? הרב קרא לו, אומר לו, רבי זושה, הגיע הזמן לחתן את הבת שלך, אני יודע שאתה לא תבקש כלום, יש לו ביטחון בשם. אם הוא מביא לי, לא מביא לי, אני לא עושה כלום. הוא רק למד תורה ולא שום דבר, היה לו דרגה ענקית. אמר לו המגיד, הגיע הזמן שלך, המגיד הוציא מהמגיעה שלו, בזמנו 300,000 רובל. זה אומר, לפחות 10 שנים לחיות בשקט החתן ולכלה. אמר לו, זה לבת שלך, תיתן לה אותו, ואתה תחתן אותה והכל יסתדר. רבי זושה שייני מרות, אם הרב נותן לו, הוא לא יכול להגיד לו לא. לקח את הכסף, שם את זה, החביא את זה במתחתו, אז בזמנם היה חגורות ששמים מתחת לבגדים, שם בצד, החביא את זה ויצא לדרך. כשהלך לדרך, הוא עבר באחד העיירות, אז בזמנם, בשביל להגיע לבית, זה מרחק מסוים, היו עושים הפסקה בעיירות, כמו מסעדות, לא כמו אם אתה נוסע עם הרכב במסעדה. אז היה, אתה הולך במקיר קרה, עד שאתה מגיע למקום, אכסניה, ואז אכסניות כולם היו ממש בהכשרים טובים, הכל היה מפוקח טוב. הגיע לשם, הגיע לאחד אכסניות, וכמובן שהוא רצה לנוח מעמל הדרך ולהתפלל לקדוש ברוך הוא. באותו רגע, הוא שומע צעקות בתוך אכסניה, אישה אלמנה צועקת, אמרו לה, מה קרה לך גברת? הבת שלי צריכה להתחתן, החתן, הבטחתי לו 300,000 רובל, חסכתי, אני בא לבית לחפש את הכסף, אין כסף. החתן אמר שהוא לא מוכן להיכנס לחופה עם חובות, הוא רוצה את הכסף. לפני החופה וקידושין רוצה את הכסף, לא, אין חתונה, לך הביתה. אין, חד וחלק. היא לא ידעה מה לעשות, מרוב צרחות התעלפה. הבת אומרת לה, אמא, מה קרה? אין כסף, התעלפה גם הבת. באו לחתן, לא נכנס לחופה. אין, תקציב לא נכנס. אמרו לו, לא היה מעטפות, יחסו, כלום לא רצה לשמוע. עקשן. רבי זושה שהיה צדיק,
היה לו גם הוא 300,000 רובל, היה צדיק, מאוד מאוד ברמה גבוהה. הוא נכנס לאכסניה, התחיל לעבוד את השם, הוא היה שר, בשמחה, בטוב לבב. הוא ידע שבשתגיע לרוח נבואה צריך לשיר, היה שר, תמיד אוהב את השם באהבה. הוא שומע צעקות, הוא שואל את הבעל האכסניה, מה קרה? יש פה אלמנה אחת מסכנה, לא יכולה לחתן את הבת שלה, גנבו לה 300,000 רובל, מה עושים? אמר, תגיד לאישה, אני מצאתי. 300,000 רובל, רבותיי, זה כמו היום, 150,000 שקל נגיד לחתן היום בן אדם. בן אדם 150,000 שקל לוקח לו שנה, שנתיים, 3, 4, 5 שנים לחסוך, ואחד אומר, אני מצאתי, זה לתת באותו שנייה. ולמעשה, הוא לא מצא, זה שלו שהרב שלו נתן לו, המגיד נתן לו את הכסף. אמר רק מה? בשביל להחזיר את המצווה, צריך לתת סימנים, זה הלכה. לתת סימנים. טוב, הולכים לאלמנה, מה סימנים? יש לי שטרות ככה, מטבעות ככה, אמרה על כל הסימנים. מה הוא עשה? הוא היה צדיק, הלך לחלפן. סידר את זה כמו שהיא מצא, ואמר אני הולך להחזיר. כשהגיע להחזיר, אמר לה, תשמעי, אני נותן לך, בתנאי אחד, תגידי סימנים. אמר לו את הסימנים. אומר, תשמעי, אני רוצה תיווך על השבת אבדה. עכשיו, כל זה לא כסף שלה, זה שלו. אמר לו, כמה אתה רוצה על המצווה שאתה מחזיר לי? אני אגיד איזה 10 שקל, 100 שקל. אמר לה, אני רוצה 25 רובל. נגיד 2,000 שקל, 3,000. אמר לו, תשמע, זה הרבה, אני לא מוכנה. והמצוות השבת אבדה צריך להחזיר בלי תיווך, בלי עמל. מה פתאום? אנשים אמרו לו מקודם, רוצה להחזיר את האבדה, צדיק! עכשיו התחילו לקלל עליו, אתה לא צדיק, איזה מין יהודי אתה, חשבנו אתה כמו אליהו הנביא, התחילו לגדף אותו. אמר, שום פנים עוד לא מחזיר את הכסף, עד שאתם נותנים לי 2,500 רובל על זה, לא צריך. הייתי אומר, יותר טוב מכלום, לחתן, הולכים לחתן, אתה מוותר על 2,500 רובל? אומר להם לא, היה עקשן, אני רוצה את 300,000, גרוש לא פחות. כבר חלק באו לתפוס אותו ולהרביץ לו, לקחת את הכסף בכוח. אמרו בוא נלך לרב, הלכו לרב של אותה העיירה, הרב אומר להם מה הסיפור? דין תורה, דין תורה. מה הסיפור? אמר לו, תשמע, אני מצאתי, אבל אני רוצה משהו על המאמץ שמצאתי ורצתי וחיפשתי, אני רוצה 2,500 דולר. אמר לו, על מצווה כזאת לא לוקחים כסף, לכן אני פוסק לך להחזיר את הכל בלי גרוש אחד שאתה מקבל. אמר לו, פסק של תורה, זה פסק של תורה. בא אליו שני אנשים, תפסו אותו ככה, הכניסו את הידיים בכוח, לקחו לו את הכסף, אמרו לו, אתה אפילו לא יהודי קדוש, אתה סתם ביזיון אחד, שום דבר, אתה לא כלום. הוריד את הראש, לקח את הרגליים והלך הביתה. הלך להביא כסף לחתן את הילדה, חזר בלי כסף. כלום. טוב, משמיים עברו, והעיירה שלו הייתה מאוד קרובה לעיירה הזאת יחסית. אחרי כמה זמן המגיד עבר באותה עיירה, והוא מכיר את הרב שהוא פסק את הפסק של תורה. אז הוא אומר לו, שלום כבודו, מה שלומכם? דיברו, הזכיר לו את הסיפור על 300,000 רובל. הוא אומר לו, רבנו, זה תלמידים שלך, ככה אתה מוציא תלמידים מהכולל, זה האברכים שלך, לוקח תיווך, זה השבת אבדה, במקום ככה. אומר לו, מה הסיפור? אומר לו, אתה יודע על מי אתה מדבר? אומר לו, על מי? אומר לו, אתה מדבר על רבי זושה, זה 300,000, הוא לא מצא אותם, זה אני נתתי לו לחתן את הבת שלו בכלל, הוא עשה את זה בכלל משורת הדין. אמר לו, ככה? אמר לו, עכשיו נלך שתינו לרבי זושה. הם הלכו לבית ונבהל, אותו רב של העיירת הבית, שומע שירים ושמחה. נכנסו שני הצדיקים אליו לבית, ורבי זושה חייך במאור פנים. אומר, אני לא רוצה את הכסף וחזרה כלום, אני כבר נתתי בלבב שלם. זה האדם שיכול להגיע לרוח הקודש, רק מה? בשמחה ובטוב לבב. עשינו פעם. היה פעם שיצאנו באחד השיעורים. איך? טוב. טוב. רגע. אנחנו, אחרי שהבנו מה שקרה עם רבי זושה, מה זה לעבוד השם בשמחה, אנחנו נמשיך להסביר את המזמור בזמן הזה שיש לנו, בבקשה. דוד המלך אומר במזמור, בשוב אויבי אחור, ייכשלו ויאבדו מפניך. יש כמה אויבים. יש אויב של מלחמה, יש אויב שלנו כל יום, זה יצר הרע. פסוק זה הוא המשך של הפסוק הקודם, בו מפרט דוד המלך על מה הוא ישמח ויעלוץ. כי דוד המלך אומר דוד המלך, שומרה נפשי כי חסיד אני. הוא הגיע לדרגה של חסיד. מה זה חסיד? אדם שאין לו חטא.
חסיד בגמרא או במהלך של חיים על אדם שנאמר חסיד זה צדיק. פעם אחת אבל איך הוא יכול להעיד על עצמו שהוא חסיד? הוא אמר שומרה נפשי כי חסיד אני, תשמור אותי כחסיד אני בעבודתך אליך. גם אתם יכולים להגיד שאתם חסידים. אני עובד את השם ולא אכפת לי מכלום, רק אותו אני אעבוד. אתה חסיד, כי אתה מפחד מחטא, אתה מפחד מלעשות עבירות, אתה חסיד. מה זה חסיד? אני חסיד של הקדוש ברוך הוא. אחד אומר יש לי הרב שלי, אני חסיד שלו. כל אחד דוגמה, אבל כולנו חסידים של הקדוש ברוך הוא. אז זה דרגה מאוד גבוהה בעבודת השם. היה איזה חסיד אחד שהיה עובד את השם ואמרו לו המלך צריך לעבור היום, ואז יש ברכה שמברכים כשרואים מלך. מעליו היה עוד אדם שהוא לא ידע. כשהמלך עבר, קם החסיד לברך בשם מלכות את הברכה שנותנים למלך. מה עשה אותו אדם רע שהיה מעליו? זרק אבן על המלך, משהו אבן שזה נשקל ככה כמו 3-4 בלוקים בשביל להרוג את המלך. מיד אחרי שהוא זרק ברח, את מי הם ראו השומרים? את החסיד תפסו. אמרו לו מה, אתה לא מתבייש? אמר לו, אני קמתי לברך את המלך בברכה, אני לא יכול להריב אבן, סתכלו איך אני נראה. שום דבר. המלך הביא אותו, אמר לו, למה אתה רצית להרוג אותי? אמר לו, כבוד המלך, לא אני, היה מישהו מעליי. אין, השומרים חיפשו, לא מצאו כלום. אמר לו, חסיד, אני מבטיח לך כבוד המלך, ונקראו דברי אמת. אז המלך חשב כמה דקות, אומר, אתה יודע מה, אם הרב של היישוב יעיד שאתה חסיד, ואתה לא זרקת את האבן, אתה משוחרר. קראו לרב. אמרו, כבוד הרב, יד המלך, אתה מעיד עליו שהוא חסיד? הרב לא ענה. אמר לו המלך, אם אתה לא עונה עליו שהוא אדם טוב, עדות, דופי, אנחנו הורגים אותו. הרב לא ענה. אמר לו המלך פעם שלישית, הרב לא ענה. לקחו את החסיד והרגו אותו. בהלוויה הרב אמר לשמש שלו, אני רוצה ללוות את הנפטר. אמר לו, מי ייתן לך לבוא הרב, אתה יכולת להציל אותו. הרב הגיע לנפטר, אמר, אני מבקש ממך נפטר יקר, אני מעיד שמיים וארץ, אתה חסיד, אני רוצה שתסביר להם למה לא אמרתי מילה, קום, יש לך רשות לדבר. החסיד קם, אמר, רבותיי, הרב צדיק, הקים אותו. אמר לו, הרב, אומר על הרב שלנו, הרב צדיק. אומר, אני כבר 10 פעמים באתי בגלגול לעולם הזה. ואני הייתי בין הראשונים שזרקתי על הנביא בבית מקדש הראשון את האבן הראשונה בפורום, לעשות לו אינתיפאדה כביכול. חזרתי 10 פעמים לתקן את הגלגול הזה ולא הצלחתי. הרב ידע את זה ברוח הקודש, לכן בא פה התיקון של אבן מול אבן, ועכשיו אני מתוקן לעולם הבא וחזר בחזרה למשכבו. עכשיו, הגענו לדבר הזה, אומר דוד המלך, בשוב אויבי אחור, כאשר האויבים שלי ישובו לאחור, אז אני אשמח ואלות, אני גם אשמח. האמת היא, זה משהו אחר. הכוונה, כשאני מתגבר על האויבים, מתפון לביך, אל תשמח, זה לאויבים שמסביבנו. אתה, פשוט מה שקורה, אני שמח, ומה שקורה בשמחה כזאת, היא שמחה שכוחי ועוצם ידי עשו את הדבר הזה. עשינו, ירינו, עשינו מערב, הפנטומים, המטוסים, ה-F-16 עשו, שוכחים רק את בורא עולם. אומר לך, אל תשמח, כי בורא עולם נתן את הניצחון בידינו, אז זה אתה תשמח. זה מותר לך להגיד מזמור לתודה. האמת היא, בשביל להבין את המזמור הזה, מאוד מאוד התלבטתי אם לומר את הסיפור הזה, אבל זה סיפור אולי שאמרנו אותו בעבר, אבל הוא כל כך מתאים. מה זה אויבים, מה זה שמחה, שאנחנו מדברים על זה, על דוד המלך. אני אספר עוד סיפור קצר בדבר הזה, כדי להבין את המשמעות של דוד המלך. מה זה אויב, ומה זה שמחה, מתי אני שמח, מתי נקרא אויב זה אויב. תקשיבו אותו. המון בשנים, עוד זה היה כבר בתקומת מדינת ישראל, אני חושב שזה היה בשנת 60, 65, משהו כזה, ממש פה במדינת ישראל הסיפור הזה היה ככה. היו תקופה של אנשים שעלו מחוץ לארץ אחרי שסבלו מהגרמני, או שסבלו במלחמות הקודמות, והחליטו לבוא למדינה שלנו כדי להינצל ולהתחזק ולחזק את המדינה. באחד מן הימים
אז ששיכנו את המשפחות, שיכנו אותם בבודקים כאלה קטנים, כמו קרוונים להבדיל. כל משפחה, צריפים, ואחר כך היו מעבירים אותם למושבים, לקיבוצים, כל אחד העירות, כל אחד לפי מה שהוא מתאים. עד היום אפילו המושבים, אמנם בתיאוריה, זה הביאו את הספרדים לפה, את האשכנזים לשם, כדי שכל אחד יישאר עם העדה שלו. יום אחד, בקש כמה דקות הקשבה בבקשה. יום אחד, הגיע איזה, זה נקרא חלוץ בזמנה, הגיע לאחד, אם אני לא טועה, אומר, מביא את זה הרב שבדרון, זה היה משפחה של צדיקים, הם גרים בטבריה, משפחת אוירבך, היום חלק בירושלים, ברוך השם. משפחה מאוד קדושה. יום אחד הגיע כזה לידם, עכשיו הרב אוירבך הם קדושי רחם. אז הוא רואה עשן עולה מהצריף של הבן אדם שלידו, בשבת. אז לא היה לו נעים, הוא היה בחור צעיר, אברך צעיר מאוד, אז הוא הלך אליו, אמר לי, תשמע, שבת, אם אפשר, בעזרת השם, לא להדליק אש בשבת, וזה. אמרו לו, אני לא ידעתי שלהדליק אש בשבת זה דבר איסור, חשבתי צריך להתאמץ, אני פה רק מדליק גפרור, אין לי, סליחה, לא יודעת, הרב, מבטיח לך לא יחילול שבת. שבת אחרי כן, ברוך השם הוא לא רואה עשן מהערובה, הכל בסדר, אבל אשתו של הרב רואה את הבן אדם, ככה זה כמעט כולם, כותב עם העט, מכתבים, ספרים, כל מיני דברים. אז היא סיפרה לבעלה שהבן אדם הזה כנראה לא יודע מה זה שבת. אז הרב היה צעיר, אז הוא הלך אליו, אמר לו, תשמע, אם אפשר גם לא לכתוב בשבת. הוא אומר לו, הרב, מה זה לכתוב? הסביר לו פה ושם. אז הוא מסתכל עליו, אמר לו, תדע לך כבוד הרב, אני שומע בקולך, אתה אדם נעים, אבל אל תחשוב שאני גם לא יהודי, אני גם יהודי. רק אני לא יודע את המצוות, מה לשמוע, מה לא, אבל אני רוצה לספר לך סיפור. כך אומר לו אותו אדם לרב. הוא אומר לו, שמע כבוד הרב, סיפור אמיתי שקרה לי. ככה הוא מספר לו. אמר לו ככה, שמע, אבא שלי ואמא שלי כבר לא שמעו מצוות ברוסיה. לא שמעו. הסבתא הדליקה נרות בשבת עצמו, לא לפני שבת. אין להם מושגים שם, לא היה להם הרבה. אין להם שעון? לא שלא היה שעון, הם פשוט לא היו מודעות חזקה, וגם הייתי אומר להם שהם שבויים, מסכנים, אני לא מאשים כלום שם, נדון אותם לכף זכות. ואז אומר, הוא מספר ככה, יום אחד היה מריבה בין רוסיה לפולין ועוד כמה ארצות, וכמובן יוצאים למלחמה. אומר, קיבלתי צו גיוס, גייסו אותי למלחמה. אומר, מלחמה, אתה לא יודע על מה רבים. כל אחד אומר משהו, שני מלכים רבים על שטויות, על חלקת אדמה, על עוד מטר או שתיים, נהרגים מאות ואלפים של חיילים, הם יושבים בבית שלהם, לא חסר להם כלום, ואנשים מתים, משפחות סובלות ולא אכפת להם כלום, והם מזמינים אותי לקרב. טוב, אני יוצא למלחמה, נותנים לי אלפים של כדורים, אני יורה, בלי להפסיק. לא יודע, פגעתי, לא פגעתי, לא כלום. כדורים שורקים. אבל כל פעם שהייתה הפסקה במלחמה, אני רואה שם אנשים עם ציציות בחוץ. מתחילים לשיר, שרים, שירים, מזכירים את המזמורים של דוד המלך, כל המזמורים שמסמכים. רוקדים בחיבוקים במעגלים, איך ששומעים את הכדור הראשון יורה, נכנסים לחזרה, לוקחים תהילים, ויוצאים מהבודקה, שמים את הקנה, טף, יורים, לא אכפת להם מה קורה, פוגעים, לא פוגעים. ואני מסתכל עליהם, מה, מלחמה, אני עכשיו נזכר באבא, באמא, אני רוצה לחזור הביתה בריא, חי, נושם, אין לי לומר לכם כלום, שמחים. אמר, טוב, אולי דמיון. עוד פעם הפוגה למחרת, עוד פעם הם שרים, רוקדים, עושים מעגלים, והם עושים לחיים באמצע המלחמה. אני לא יכולתי להתאפק. בדיוק התחילו הכדורים לשרוק, ראיתי כדור שורק ליד האוזן שלי, נכנסתי בחברה לחפירה. חיכיתי להפוגה, הלכתי, זכרתי, הגעתי לבודקה של הדתיים האלה, החרדים האלה. אני אומר להם, רבותיי, על מה אתם שמחים? אתם יכולים למות, אתם יכולים לא לחזור הביתה. אמר לו, תשמע, קודם כל, אם אנחנו פה, זה הקדוש ברוך הוא הביא אותנו לפה. אנחנו שמחים בזה. אם הוא לא מביא אותנו לפה, אז הוא לא מביא אותנו. אבל להיות שהוא כבר הביא אותנו, אנחנו שמחים במה שהביא אותנו, אנחנו רוקדים, ואנחנו מאמינים שגם ננצל בשמחה. כי דוד המלך כתב, בפירוש, אשמח ואלצך בך, זמר השמך עליון. אני מזמר לך, שמח גם במצב הכי קשה, אני אנצל. אמר להם, אולי תסבירו מי זה בורא העולם, איפה הוא גר, מהו, מי זה? מהו שהוא בכלל לא מבין. התחילו להסביר לו את האמונה. הוא זחל בחזרה, ואמר, ריבונו של עולם, לא מכיר אותך. אבל אם אתה קיים, ואני רואה את הדבר הזה, אז תשמע בורא העולם, נבקש ממך, תעשה לי איזה פצע של כדור, פציעה, לא רוצה להיות במלחמה.
הוא אמר, הוא גמר את התפילה, מתפוצץ רסיס של פגז, פוגע לו באצבע של ההדק של הרובה, הוא מאבד את ההכרה בשנייה, ומיד לוקחים אותו לבית חולים. הוא מספר את זה, כל זה לרב, הוא אומר, הגעתי לבית חולים, ואז ידעתי שיש בורא עולם. אותה שנה שהגיע כיפור, שמחתי בזה. מה קרה? הלכתי להתפלל, אבל הוא אומר לרב, ליבי היה קר, לא יכולתי להתפלל, כי הרגשתי שאני עדיין לא קשור, לא ידעתי להתקשר. ואז תראה איפה אני עכשיו נמצא. כך הוא מספר לרב את האמונה שלו. אמר לו הרב, קיבלת פתח כזה גדול, מוחשי, בעבודת השם, עבודת השם. איך הגעת למצב הזה? הוא אומר לו, דורי כבוד הרב, הנה. אדם כזה שמקבל פתח, הוא חוזר בחזרה לסורו, הוא מאבד את העולם הבא שלו. אבל לעומת זה, שדוד המלך אומר ככה, כאשר האויבים שלי ישובו לאחור, מי זה האויבים שלי? גם אלה שבמלחמה, גם היצר הרע. לא מספיק שהאויבים יפסיקו להתקדם, שזו רק שמחה חיצונית רגעית, אלא כאשר יתחילו ללכת לאחור, אני אדע, רבותיי, שימו לב לסוד, שהזמן של הגאולה מגיע. ואז השמחה תהיה יותר פנימית. ומה זה יקשלו האויבים שלי? מוסב על אחור, גם אלה של העבר, שלא יתעוררו עליי ויחזרו בחזרה. לפעמים, כשיש אויבים אתה משלים איתם, ופתאום נזכרים בעוד משהו, ועוד פעם חזרים לסנור אותך. כמו אדם שהולך אחורה ואינו רואה מכשולים בדרך ונופל. כאשר יתחילו לנפול, אז אני בטוח שעובדו מפניך, הביטוי מהזה מפניך, מוסב על הקדוש ברוך הוא, שהוא נצח. ואם הם עובדים מפניו, ודאי שהם עובדים. אני רוצה עוד כמה דקות לפני שאני מסיים את השיעור, להסביר עוד פסקה אחת בעזרת השם, כמה שנגיע. אומר דוד המלך, כי עשית משפטי ודיני ישבת לכיסא שופט צדק. איזה צדק יש לאדם לעשות? אדם, נגיד במהלך של החיים שלו, הוא מנסה לעשות תשובה, לא מושלמות, הוא לא בדרגה של חסיד. כמו שהבן איש חי מביא איזה מעשה קצר, אדם נתפס לגניבה. שימו לב טוב. פעם, פעמיים, שלוש נתפס. תופס אותו המלך. באו השומרים, הביאו אותו למלך. המלך אומר לתליה, הרגו אותו, גמרנו כמה פעמים, זהו, אין חנינה, לא מזל. לפני שהורגים אותו, אומר למלך, אותו גנב, תשמע, כבוד המלך, אין לי בעיה. עשיתי עבירה, תדונו. אבל מה אני מבקש ממך, כבוד המלך? יש לי סוד, אם אני לוקח אותו לקבר, אף אחד לא ידע. אומר לו, מה הסוד? הוא אומר לי, אני עושה כמה סממנים, אני שותל משהו באדמה, במשך 24 שעות יש פרחים, יש פירות, יש הכל. אומר לו המלך, בבקשה, תעשה את זה. נותנים לו את כל הסממנים, הוא לוקח אותם, לוקח גרעינים של פירות, נגיד של תפוח, תחת התפוח או רתיחה, לוקח את התפוח, שם סממנים, תיק, אומר למלך, זה מוכן, הביאו את הגנן, חפרו, שמו דישון, מים מוכנים, שם את הגרעין, אומר למלך, תשמע, אבל לפני שאנחנו שותלים את הגרעין, צריך שמי שישתול אותו זה אדם שלא גנב בחיים שלו. זה שאלה. אומר לו, מה? ככה מזה בן איש חי. טוב, אז אומר לו, בטח שר האוצר שלך הוא הכי מושלם. הולכים לשר האוצר, אומר כבוד המלך, אתה יודע, לפעמים משתמש בחשבונו, יש עודפים, העודפים הולכים לבנקים, לאוסטרליה, שוויץ, זה לא הולך. המלך אל תכעס, אבל תראה, אני מדויק, אבל אני לא יודע, כי אם זה לא יגדל, אני גם גנב. אומר הגנב למלך, לא נורא. תביא את שר המשפטים שדן את כולנו. ודאי, בוא שר המשפטים. אתה יודע, לפעמים אני מחפש את הבן אדם בכביש, זה לא בדיוק. תשמע, לא בדיוק. האדם לא נקיות. הגנב מתלבט, אתה אומר, אתה יודע מה כבוד המלך? רק אתה נקי, אתה תעשה את זה. המלך מסתכל ואומר, תשמע, שהייתי בן 5 גנבתי גולות. לקחתי מאבא שלי 50 שקל, פה 100 שקל, פה 10,000, אני גם לא נקי. אותו רגע הגנן אומר למלך, יש אדם שהוא לא גנב, ואתם חיים פה, שר האוצר, שר המשפטים, ואתה המלך חי. אני שגנבתי להכין את הילדים שלי, אני תהרגו אותי בשביל זה? אמר לו המלך, היה לך מוסר גדול מאוד, אני משחרר אותך לחיים טובים שלום. אומר דוד המלך, כי עשית משפטי ודיני ישבת לכיסא
שופט צדק, אני רק בצדק. איך זה פניך? אנחנו נבין את זה במילים האחרונות עד השיעור הבא. אומר דוד המלך, תהליך נפילתם של האויבים יחל כאשר תגיע הגאולה, שברגע שיתקע בשופר גדול, יבוא משיח צדקנו, הנביא משיח צדקנו יתקע בשופר גדול, בהר ציון בירושלים, תיבקע, ובעולם ישים כביכול רגל פה, יהיה נהר מתחתיו, ויתקע בשופר גדול, ויבשר את הגאולה. עד ישב הקדוש ברוך הוא כשופט בדין, בצדק הוא ישפוט אותנו. אין כל מיני קומבינות שאנשים עושים בעולם, לא יעזור. הוא יעביר את המשפט על כל אומות העולם, על פי יחסם. אנחנו ארצות הברית עזרנו לישראל, עזרתם, רציתם את הים האוקיינוס, רציתם ים תיכון, אינטרסים שכמותכם, כפי שמבואר במסכת עבודה זרה. דרש רבי חנינא בר פפא ואיתמר רבי שמעאי לעתיד לבוא, מביא הקדוש ברוך הוא ספר תורה, שימו לב, הוא מניח אותו בחיקו, הוא אומר למי שעסק בתורה יבוא יקבל שכרו. מיד כולל בית יהודה בשדה דוד יבוא, למדנו, מגיע לנו שכר, מיד מתקבצים ובאים כל עובדי כוכבים, גם הם מצטרפים, גם אנחנו רוצים שכר, ריבונו של עולם, שנאמר כל הגויים נקבצו יחדיו. אמר להם הקדוש ברוך הוא, אל תיכנסו לפניי מרבוביה, כל אומה ואומה תיכנס, אני רוצה לראות את האמת. אוקיי, עוד כמה דקות נכנסים האומות אחד אחד, תקשיבו טוב. שנאמרו לאומי לאומי אימץ, מיד נכנסה לפניו מלכות רומי. רבותי, מלכות רומי הייתה הכי חזקה כמו ארצות הברית דאז. מה היא טעמה של מלכות רומי שהייתה חזקה וראשונה? משום דחשיבה, היו חשובים. או מנלה, אומרת הגמרא, דחשיבה, הכתיבה תאכל כל ערה, היא התגברה על כל העולם. ותדושנה, ותדוקנה, אומר רבי יוחנן, מה זה? זה רומי שטבעה יצא בכל העולם כמו ארצות הברית, הם שלטו על כולם. הם שלטו על כל אומות העולם. אמר להם הקדוש ברוך הוא, טוב, בסדר, בואו, אתם רוצים שכר. ומה אתם עסקתם? אומרים לפניו, ריבונו של עולם, הרבה שווקים תיקנו. בואו תראה, שווקים, שבילים פה, שבילים, קשרים פה, למעלה, למטה. הנה, מים מיוחדים, עולים, יורדים, וספינות, תסתכל, עשינו הכל. הרבה מחצאות גם עשינו, כל מיני דברים יפים, בשביל עם ישראל. הרבה כסף וזהב הבאנו, בשביל ישראל שילמדו תורה. אמר להם הקדוש ברוך הוא, שוטים שבעולם. כל מה שעשיתם זה בשבילכם, לצרככם, לחוץ לכם. את עם ישראל אתם שאיבדתם, כסף זהב לא עשיתם, שקרנים. תיקנתם שבטים, להושיב בהם אנשים לא צנועים. מחצאות זה בשבילכם להתקלח, כסף וזהב, לי שייך לקדוש ברוך הוא, לא שייך לכם. שנאמר לי הזהב נאום השם, שיהיה שייך לי. יצאו בפחי נפש, דן אותם הקדוש ברוך הוא בדינים קשים. יצא מלכות רומי, נכנסה מלכות פרס אחריה. מה היא טעמה? למה פרס אחריה? אמר להם הקדוש ברוך הוא, במה אתם עסקתם? היום האיראנים גם עושים לנו בעיות, גם אז עשו לנו בעיות. אומרים לפניו, ריבונו של עולם, גם אנחנו עשינו קשרים. הרבה כרכים כבשנו, הרבה מלחמות עשינו, וכולם לא עשינו עליהם בשביל ישראל. כדי שיתעסקו בתורה, אמר להם הקדוש ברוך הוא, לעצמכם, שקרנים, תיקנתם הכל, קשרים לכם, הכל, מכס לקחתם לישראל, הכל. אמר להם הקדוש ברוך הוא, אני השם איש מלחמה. מיד יצאו מלפניו בחנף. אומר דוד המלך, גערתי גויים, עבדתי רשע שמם, מחית על עולם ועד. כאשר יבואו הגויים לבקש שכר על מעשה, השם ינער אותם אחד אחד בשביל עצמם ולא לכבוד ישראל, ולכן יאבד שמחה וימחה לעולם. אבל אז ימלא שחוק פינו, לעתיד לבוא אנחנו נצחק, לנו יהיה התשועה לעם ישראל. כל אומות העולם יאבדו, מי שישאר זה רק מי שישאר אותנו. ורבותיי, לא יהיה להם קיום לכל אלה שעשו לעצמם שום דבר, רק לעם ישראל יהיה תקומה גדולה. אמן כן יהי רצון. בבקשה, תתחיל. אנחנו סיימנו את השיעור של מזמור ט', אבל היות שאנחנו בהילולה של רבי מאיר, אי אפשר שלא להזכיר אותו, אז השיעור קצת יתארך בעוד 10 דקות, אבל כדאי מאוד מאוד להקשיב
סיפור אמיתי שקרה עם רבי מאיר. יש פה מלא סיפורים, אבל לקחתי סיפור שבאמת מרתק. תקשיבו טוב. דרך אגב, רבי מאיר היה גר. בן גרים. אוקיי. כתוב שאנחנו עם ישראל. רבי מאיר בעל הנס, רבותיי, הוא היה בין 5 תלמידים שנותרו מרבי עקיבא. אולי בשיעור הבא נדבר גם על זה קצת, על ספירת העומר, כמה שהזמן יחל. בואו נשמע סיפור אמיתי שקרה עם רבי מאיר, ותראו את הדרגה שהוא הגיע. קודם כל רבי מאיר לא היה רגיל לצאת מבית הכנסת עד שחלפו 4 שעות. הוא היה בא מהנץ, נגיד הנץ 6, היה יוצא מבית הכנסת ב10, לכיוון הבית שלו לאכול את הפת שחרית שלו, עד כמה שהוא היה אוכל בכלל. הוא היה נשאר אחר כך לעסוק בתורה כל הבוקר והצהריים והערב כמעט בלי להפסיק. יום אחד הוא התפלל שחרית, והוא לא הבין למה הוא הקדים לצאת מהבית כנסת. נגיד היה רגיל לצאת ב12:00, הקדים בשעתיים. עכשיו צדיקים, כשקורא להם שינוי, הם יודעים שהקדוש ברוך הוא מרמז להם משהו. סתם, למשל אני רגיל ללמוד 8 שעות. אני יוצא ב6 שעות. אז בעצם למה יצאתי? מה קרה? אז צריך לקרות משהו, כי זה דרגה פשוטה. אבל של התנאים, זה דרגה גבוהה שיש שינוי בטבע, מהיהודים, כמו בארי הקדוש. למדתי למה רבותיי, עוד כמה דקות אתם תראו להקת של הרבה מעל צפת. אחרי באמת כמה דקות רואים כל צפת הייתה חושך, רואים את הרבה. הם ידעו את זה. רבי מאיר זה דרגות של תנאים, תקשיבו טוב. הוא יצא, אמר, מה היום יומיים שהקדמתי ויצאתי בכלל? בית הכנסת, בבית המדרש, לאן אני הולך? מה אני עושה בכלל? לא חלף זמן רב, ולפתע מבחין רבי מאיר בשני נחשים ארסיים. אני אם הייתי רואה נחש, לוקח אבן ומקל, זורק עליהם וזהו, מנסה להרוג אותם. רבי מאיר לא הלך להרוג אותם בכלל. הוא רצה לשמוע מה מדברים, הוא ידע את השפות שלהם. שלמה המלך ידע את כל השפות של נמלה, אפילו אתם רואים נמלה, היא מסמנת לחברה שלה משהו, אתה לא מבין, אבל שלמה המלך ידע את הכל. פה רבי מאיר ידע את השפה של הנחשים. הבין צפתם, הזין לשיחה, ואומר אחד הנחשים, שאומר את החברים, לאן אתה הולך? אמר לו, אני הולך, הקדוש ברוך הוא שלח אותי להרוג את יהודה הנטותי. הרי נחש עושה כל הבריאה בשליחות של הקדוש ברוך הוא. חוץ מהקרב, לא שומע בכל הקדוש ברוך הוא. קרב? המשל אומר רבי נשחי, לא דרך אחת אומרת הקרב, תעביר אותי את הנהר. אמר לה, לא, תקצי אותי, נטבע שתינו. אמר לה, אם אני הקוצח אני נטבע. תעביר אותי על גבי את הנהר. אמרה צפרדיה, יאללה בסדר. עלה הקרב, באמצע הנהר, הקרב לא התאפק, טיק, הקיש. הקיש. אמר לו הצפרדיה, אז מה עשית? אמר לו, לא יכולתי להתאפק. טבע. נו, אז מה עושים? הקרב משריץ 60, נשאר לו 1. הכביש משריץ 60 יחידות, מת לו רק 1, נשאר 59. למה הקרב לא שומע בכל בורא עולם. אבל פה זה נחש הוא שליח של הקדוש ברוך הוא. זה קשה מאוד לעצור אותו אם הוא נשלח. אם הוא נשלח. הרי חז"ל אומרים שמי שמתעסק עם צדיקים גדולים, הרי כתוב שנשיכתם ברוחני של הרבנים היא קשה מאוד, והקיצתם של הרבנים היא מסוכנת, כי אסור לפגוע בהם, והלחישה שלהם שהם אומרים משהו בפה צריך להיזהר. שנאמר, אני אגלה לכם סוד לפי הקבלה, שלנה נעליך מעל רגליך, כי על מקום קדוש אתה עומד. על מי נאמר? על משה. מה זה נעל? ראשי תיבות נעל נשיכה, עין עקיצה ולמד לחישה. אמר לו הקדוש ברוך הוא למשה, תוציא את כל זה ממך, כי אתה צדיק, ותגיע לדרגה שאתה הולך להושיע את עם ישראל ממצרים. תראו איזה דרגה של צדיקים. גם פרקי אבות מדובר שלא להתעסק עם גדולי דור. פה מי מתעסק? הנחשים רצו להתעסק עם רבי מאיר. רבי מאיר שהבין את זה, ידע לאן הם הולכים. לפעמים באים עמי ארצות ומליגים על התלמוד תורה, או שעושים הפגנה בשביל מה צריך תורה, בשביל מה צריך בית מדרש, לועגים. כל מי שמתעסק בדרך כלל, התורה היא שעונה להם, זה לא הרב. כי העלבון של התורה, מי זה התורה? זה הקדוש ברוך הוא.
אז מי אתה מתעסק איתו? עם הבורא עולם. אתה בא, מדבר לא יפה לרב. מה אתה עושה סתם? אתם לומדים תורה, לכו תעבדו, דוגמה סתם. אילולא תורתך שעשועי, עבדתי מן העולם. רבי שמעון בר יוחאי, מה הוא עשה? למד תורה או קרא עיתונים? למד תורה, בבא סאלי מה הוא עשה? זה דרגות. אני זוכר מקרה אחד של הסטפלר או הבן שלו אפילו הרב, ראה מישהו בזמנם, אתם זוכרים שהיו קונים דגים, היה את הסלים הפלסטיקים, היו עוטפים אותם בעיתונים. הרב אחד ראה מישהו עוטף את הדג עם עיתון, ככה היה. אומר לו, עדיף שהדג יעקוץ אותך ואל תעטוף את הדג עם עיתון. עד כדי כך שלא לגוע בעיתון שהוא טמא, שכותבים בו רק דברים ששקרים שם. שטויות. דוגמה, עד כדי כך תרחק. אבל לענייננו רבותיי, לענייננו. שאל הנחש את רעהו, למה אתה הולך להרוג את יהודה הענתותי? אמר לו, הוא לא עושה בכלל צדקה, קמצן, לא עוסק בכלל בצדקה. וכתוב צדקה תציל ממוות, והצדקה עוצרת חרון אף של הקדוש ברוך הוא לא עוסק בכלום. אמר לו, מפני שמימיו לא עשה צדקה מנכסיו. קמצן, שום דבר לא מוציא. מה זה יכול להיות? איך רבי? איך רבי? מה? איך קוראים לו רבי? הוא לא רבי, יהודה נתותי, מה פתאום? רבי מאיר, שמעת הנחש אומר, אולי הרב, מה פתאום? שמע רבי מאיר את הדברים. וכעת הבין, אמר, מדוע הוליכו את רגליו אל מחוץ בית המדרש, בשעה מוקדמת. אמר, מה אני אעשה? אם בא לי, אני צריך להציל את יהודה הזה. למה? קודם כל, להגיד לו במוסר, לעסוק בצדקה, אם לא אתה מת. מיד מה עשה רבי מאיר? הלך לביתו של יהודה. בדרך, אחרת מזו שהלך בה הנחש. פגש את הנחש בדרך, אמר לו רבי מאיר הנחש, אתה תעמוד פה, אתה לא זז. עד שאני גומר את השליחות שלי. הנחש פחד, מצד אחד יש לו שליחות של בורא עולם, אבל צדיק גוזר, והקדוש ברוך הוא מקיים. צדיק יכול לגזור בתחתונים, לעצור את הגזרה. אומר לבורא עולם, תן לי לנסות להציל. אם לא הצלתי, גמרנו. פקד רבי מאיר הנחש, אמר לו, יישאר כאן, אתה לא עובר את הנהר, תיזהר. הילדות של נחשים יכולים לשחות בנהר, אין להם בעיה. רבי מאיר לא בזבז אף רגע, רץ ונתן לביתו של יהודה, בניסיון לבטל את תורה הגזרה, על מנת שיהודה בני ביתו לא יזהו אותו, כיסה רבי מאיר את פניו. רק את העיניים. אז בזמן היו מכסים הרבה את הכל. הוא בא בצורה כזאת משונה. טוב, מיד חשדו בו בבית של יהודה הנתותי, איזה גנב בא. הם לא הסכימו, דופק להם, תכניסו אותי, אני לא גנב, אני רוצה לאכול רעב. אמרו לו, לא, אתה גנב, אתה לא נכנס. לא נתנו לו. עכשיו אין ברירה, הוא יודע שלקראת הערב בטלה הגזרה, והנחש עובר את הנהר עד השקיעה. הזמן רודף, עוד דקה או שתיים, זה היה שעתיים לפני שקיעה, מה יעשה? רבי מאיר, לא אמר נואש. דפק, הפריע עליהם, עד שלא הייתה להם ברירה, הכניסו אותו. ראו אותו ככה וזה, התיישב לשולחן, אמר, תביאו לי לאכול. הם לא נותנים צדקה בכלל. לא, אתה לא תקבל אוכל. עכשיו, הזמן עובר, והוא חייב לגרום לכך שהם ייתנו צדקה. מה יעשה? כאשר הבחינו בניו של יהודה בזר, תסתלק, אמר להם, לא, אני רוצה אוכל. תסתלק, אני לא עוזב את הבית, מה תעשו? לא עוזב. עד שתביאו משטרה פה, ייקח 8 שעות. אני רוצה לאכול. אמר להם לעזוז. ראו בני הבית שלה, תצליחו, מה עשו? טוב, נתנו לו לאכול ולשתות ככה פירורים, לא משהו מיוחד, פה תרוסה, פה שאריות של תפוח, פה גמבה, פה... טוב, אמרו לו, איזה מנהג חדש שזה לבוא להכריח אותנו לתת צדקה, אנחנו לא רוצים, תעזוב אותנו. שום דבר, התחיל לאכול רבי מאיר. לאחר שגמר, הוא לא יצא מהבית, נשאר שם. אני לא זז. אמרו לו, טוב, יאללה, לך. אמר להם, לא. אני רוצה צדקה. מה פתאום, אכלת? זה הצדקה שלך. אמר להם, אני לא. היהודה הזה, הנתותי, אמר לו, לא די שאתה אכלת, אתה עוד מבקש כסף, תדע לך, אנחנו מתחילים להתעצבן עליך. איך אומרים? אנחנו מוציאים אותך בכוח מהבית. אמר רבי מאיר, מה אני אעשה? איך אני אגרום להם לצדקה? מה אני אעשה? לא הייתה לו ברירה. אמר להם, תחברו את כל הבית, כל הבית. אמרו לו, אתה רוצה לקחת את הכסף בחושך? רבי מאיר, רבותיי, דעו לכם, כשהוא היה מוציא את השרוול, היה אור בתוך הבית. מיד סגר להם את הדלת והוציא את הכיסוי, היה אור, פרוז'קטור 1000 וט בתוך הבית. נבהלו מפניו, רבי מאיר, הרב! התחילו כולם לבכות, מה עשינו לך? אמר להם, תשמעו, יש פה גזרה. יש פה נחשים שעומדים לבוא להרוג. מיד צדקה. הרב, מה שאתה...
נתנו לו צדקה. שם זה בא, אמר, זה אני חלק לתלמידי חכמים. אמר להם, עכשיו תקשיבו טוב. הערב הגיע, אומר, אני יודע שהנחש כבר יצא אליכם, אבל אני אומר לכם דבר אחד. אני מבקש לא לפתוח את הדלת לאף אחד. לא לפתוח לאף אחד את הדלת. אמרו לו, אבל מה לעשות? אמר להם, כולם יוצאים מהבית. רק הבעל הבית נשאר איתי פה, והאישה והילדים תלך למקום אחר. טוב. לקראת הלילה, החליט רבי מאיר כי הגיע הזמן, אחרי שלא הייתה לו ברירה לגלות את מה שעומד להיות. כעת היה רבי מאיר מרוטה. התוכנית מתקדמת בכיוון החיובי. יש צדקה. אפשר לצאת. אמר לו, תשלח את האישה, את הילדים למקום רחוק כדי שלא ייפגעו. אמר לו, אבל כבוד הרב, מה עשינו? אמר לו, נספר לך עוד מעט, אתה תראה את זה לבד בלילה. חלף, עבר לו היום. הלילה ירד. רק כעת ניתנה רשות הנחש לחצות את הנחל. הנחש התחיל בסחילה וניצל הזדמנות שרבי מאיר לא היה בתוך הבית. הוא חשב שרבי מאיר לא בבית, גמר. מה עשה? נכנס פנימה לכיוון של יהודה בשביל להקיש אותו. מיד רבי מאיר הרגיש, אמר לנחש, ליהודה, סגור דלתות מיד, סגור את החלונות, סגר את כל הדלת, הנחש לא יכול להיכנס. אין לו רשות. אבל יש לו תפקיד להקיש, לא ניתנה לו הוראה משמיים לא לעשות כלום. אמר לו הנחש לרבי מאיר, הקדוש ברוך הוא שלח אותי להרוג את יהודה ובני ביתו, אני מבקש ממך תעזוב אותי. אמר לו רבי מאיר, למה? למה? אמר לו, אני הסברתי לך. אני אמר לו, עשה צדקה. אמר לו רבי מאיר, סליחה, לא מזמן נתן לי יין, נתן לי לחם, וצדקה. וצדקה פודה, צדקה מאצילה ממוות, אז מה פתאום אתה בא להרוג? בשפה של רבי מאיר הנחש. אמר לו, אין לך רשות להיכנס. אמר לו, טוב, אני לא קיבלתי הוראה מהקדוש ברוך הוא, אני חייב להרוג אותו. אמר לו, אתה לא תיכנס, סגר לו דלתות, אתה לא נכנס. אמר לו רבי מאיר ליהודה, ישמר לך שלא תפתח את הדלת עד למחר. עדיין לא חלפה סכנה. אם אתה פותח, אתה מת. לאחר שעברה עוד שעה, נדמה היה לו שליהודה הוא שומע נקישות בדלת. אז הוא שומע את אשתו מתחננת, אני לא יכולה לישון בבית אחר, תכניסי הביתה. בעלי היקר, תכניסי. הוא בא לפתוח, אמר לו רבי מאיר, אתה לא פותח. אמר לו, אבל זאת אשתי, מה זה לא לפתוח לה? אמר לו, זה לא אשתך, זה הנחש, תזהר. יש לו רשות, כל הכוחות להתחפש, לעשות מה שהוא רוצה. אמר לו רבי מאיר, בוא, אל תגזים, רבנים, אל תגזים. אמר לו, אם אתה פותח, דמך בראשך, זאת לא אשתך. פחד, שתק, פחד, זה לא נחש שאפשר להרוג אותו. ברגע שיש שליחות לנחש מהקדוש ברוך הוא, גם אקדח לראות ולא תצליח, אתה תפספס. אתה תהיה הצלף הכי גדול, הוא לא ייתן לך. יש רשות הנחש. לא הייתה לו ברירה, אחרי שעה הוא שומע, אבא רחם עליי. הילדים, אבא, קר בחוץ, אנחנו לא יכולים לישון בבית השני, תפתח לי. בא לפתוח להם, כבר בחו לו. אמר לו רבי מאיר, אם אתה פותח, זה לא הילדים שלך, זה הנחש, תיזהר. אומר לו מה? אומר לו, תיזהר. יישאר במיטתך. אל תעז לפתוח את הדלת, זה לא הבן שלך שם, תיזהר. מאורעות הלילה לא הסתיימו. הנחש העקשן ניסה בכל מיני תחנונים, כל מיני, לא. שוב שמע יהודה כל עוד מבחוץ, שמות של ילדים, שאשתו, שום דבר. הנחש לא הצליח לפתוח את הדלת. כאשר ראה הנחש, שום דבר לא עוזר, אמר, אוי שמשמיים גוזרים גזירה, אבל בארץ רבי מאיר מבטל אותה. והוחזר ומיד שהפיל הנחש את עצמו לארץ והרג את עצמו ומת. בבוקר כשהגיע הנץ, פתח רבי מאיר את הדלת ואמר ליהודה ענתותי, בוא תראה. ראה נחש של 5-6 מטר ענק, בעובי ענק, כמו גזע של עץ, מוטל מת. אמר לו, אם היית פותח, היית מת. אבל הילדים שלי היו פה. אמר לו, נחכה. חצי שבאו הילדים והאישה. אמר להם, יהודה ענתותי, האם באתם בלילה ונקשתם? אמר לו, לא, ישנו ברוך השם מצוין. אמר לו רבי מאיר, אתה רואה? אם היית פותח, היית מת. כי אני את השפה של הנחשים מבין, אתה לא מבין. רואים מזה הקדושה של רבי מאיר, וכמה הכוח של הצדקה יכולה להציל אותנו ממוות. שנאמר, דקה תציל ממוות. ברוך השם עולם.